ברוכים הבאים וברוכות הבאות לפרק השישי של הפודקאסט של החוג לתולדות האומנות באוניברסיטה העברית. אני תדמור, איתי נמצאת רותם. היי. אנחנו מאוד מתרגשות לפרק הזה, כי האורחת שלנו היום היא המרצה שיודעת הכל על הכל, והאישה שהיינו שמחות לראות את אוסף האומנות שיש לה בבית, פרופסור רינה טלגם. רינה, מה שלומך? בסדר, בכפוף למצב, כמובן. אז פרופסור רינה טלגם למדה את התארים שלה בתולדות האומנות ובארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית. את הפוסט-דוקטורט היא עשתה באוניברסיטת אוקספורד. בחוג לתולדות רינה מלמדת את קורס המבוא לאומנות עתיקה וקורסים נוספים על ארכיאולוגיה, פסיפסים, שילי העת העתיקה, אומנות ישראלית ועוד. מחקריה עוסקים באומנות המזרח התיכון מהתקופה ההלניסטית ועד סופה של התקופה האומאית. עבודותיה מתחקות אחר יחסי הגומלין בין הקבוצות האתניות והדתיות אשר פעלו במרחב הזה, והן בוחנות את השימוש באומנות ככלי להבניית זהות חברתית, תרבותית ודתית. רינה פרסמה עשרות מאמרים וספרים, וזכתה בלא מעט פרסים על תרומתה לעולם המחקר וההוראה. כמו כן, רינה היא נציגת האוניברסיטה העברית בדירקטוריון של מוזיאון ישראל, שעל זה נשמח לשמוע גם בהמשך. וזהו, שכחתי משהו? אז רינה, בתור התחלה, נשמח לשמוע קצת על ההתחלה שלך, על החוויה של תואר ראשון, על למה בחרת ללמוד תולדות האומנות. וארכיאולוגיה. נכון, כן. אז אני אתחיל בכך שאני אומר שבנעוריי לא חשבתי שאני אהפוך להיסטוריונית לאומנות. חשבתי שאני אהיה וטרינרית, מפני שאני מאוד אוהבת בעלי חיים. אחר כך הבנתי שזה לא הסתייע מפני שלא היו לימודי וטרינריה בארץ, ובאתי ממשפחה כזו שלא יכלה לממן לי לימודים בחו"ל. ובמהלך השירות הצבאי שלי עסקתי בהכשרה של קצינות, וחשבתי שאני אעבוד עם אנשים, שאני טובה בהנאה של אנשים, וכיוון שבאתי במשפחה של אנשים שביקשו לבנות בארץ הזו חברת מופת, אז סברתי שאני אהפוך לעובדת סוציאלית. אבל בתום השירות הצבאי שלי, שהיה ארוך מן הרגיל, כי חתמתי קבע, נסעתי לטיול במזרח הרחוק. זו הייתה הפעם הראשונה שיצאתי מגבולות הארץ, היום זאת זה, כן, ממש לא מתקבל על הדעת, אבל זה היה המצב אז. ובמהלך הטיול הזה, שבמהלכו ביקרתי בנפאל ובהודו, תאילנד ויפן ויוון, נפקחו עיניי, והחלטתי שאני אשנה את התוכנית שלי, ובמקום ללמוד עבודה סוציאלית, אני אלמד שנה אחת בלבד, ארכיאולוגיה ותולדות האמנות, וכך במסעות הבאים שלי יהיו לי כלים יותר טובים ליהנות מכל מה שאני רואה. אני גם אומר שמהלך הטיול, מה שקרה הוא שלאט לאט תרמיל הגב התרוקן מהבגדים, והלך והתמלא בספרים. כי אני עוד במהלך הטיול הבנתי שאני צריכה להתחיל לקרוא וללמוד, ואני זוכרת את מפח הנפש של אמא שלי כאשר אני חזרתי בתום שיטוט של 8 או 10 חודשים. סוף כסוף יש כביסה של הילדה שחזרה מרחוק, ובסך הכל לא היה הרבה מה לחפש, אבל בעיקר יצא משם הרבה מאוד ספרים. אז זהו, אז באתי מתוך הכוונה ללמוד בסך הכל שנה אחת, את שני המקצועות האלה, והציץ נדבקתי בחיידק הזה, ואני לא מתחרטת לרגע. אני חושבת שזכיתי להתוודע לעולמות קסומים, מרתקים ויפים, בסך הכל החיים שלי, הודות למקצועות האלה שלמדתי, והעובדה שנשארתי באוניברסיטה, היו נהדרים, מפני ש40 שנה אני כבר עוסקת בללמוד כל הזמן ולחקור, ואני בסביבה שהיא מאתגרת והיא מעניינת. אז זהו, אז בקיצור, זה לא היה צפוי, אבל זה מה שקרה. מה בעיקר משך אותך בטיול במזרח? או ביוון בכלל. כן, אבל יוון זה הייתה ככה, רק זה היה בדרך חזרה.
באמת ראיתי אומנות קסומה, גם בהודו, אני זוכרת עד היום ככה, את הרושם האדיר שהג'נטה והלורה הותירו בי, והמיניאטורות המוגוליות המופלאות במוזיאון בדלהי, ואחר כך כשהייתי ביפן אז בכלל ככה כל האמנות של הזן שיגעה אותי, וגם התוודעתי לתיאטרון היפני שלא ידעתי עליו הרבה לפני המסע, גם לנו ולבונרקו ולקבוקי, והתחלתי גם את זה ללמוד באמצעות הספרים שקניתי. זהו, וכשחזרתי לדרך יוון, אגב עם חניית ביניים באבו דאבי, שאז לא היה צפוי, כי הפרס של השח נפלה, ולא הייתה טיסה חזרה לארץ דרך מקום מתקבל על הדעת, אז ברירת המחדל הייתה חניית ביניים באבו דאבי, היה קצת הרפתקני, אבל לא חשוב, הגעתי בסוף ליוון, וכשהגעתי ליוון, אז הדבר הנהדר היה שהרגשתי פתאום שאני מאוד קרובה הביתה. בגלל האקלים והצמחייה והמזג של האנשים. זהו, לא ידעתי שבסוף זה מה שאני אלמד ביום מן הימים. טוב, את אומרת יוון, ואנחנו חושבות על סלוניקי, אין ברירה. אנחנו נצטרך לדבר על זה. אני ורותם חזרנו מסלוניקי ביום ראשון, במסגרת סמינר של קורס שנקרא אומנות ואדריכלות ביזנטית בסלוניקי. עם פרופסור גלית נוגה בנאי, ששברה לנו את הלב, והיא עדיין לא רוצה לבוא להתארח. למרות מסע שכנועים מאוד ארוך. ותחנונים. אז אני מקווה שהיא תשתכנע לבסוף, כמו שאתם יודעות, גם לי לקח זמן להבין שאוקיי, בסדר, אני עושה את זה. ורינה, אנחנו נשלח גם אותך לדבר עם גלית, כן? שתשכנעי אותה. אוקיי. אבל זה היה סמינר ממש מדהים. אני פשוט חייבת לעשות פרסומת לדבר הזה בשביל סטודנטים מהחוג שמתלבטים אם לטוס לחול במסגרת החוג. אז התשובה היא כן. עם סימני קריאה, הרבה סימני קריאה מודגשים בגדול. אז גלית באמת מקפידה לקיים סיורים כאלה, ואני חושבת שמה שלומדים בסיורים כאלה, זה דבר זה ידע כזה, וזו חוויה שאי אפשר להשיג אותה בכיתה. נכון. ואני תומכת נלהבת של הדברים האלה. אני אומר שעשיתי את זה גם בעבר, בעצמי, לקחתי תלמידים לרומא, הייתי בסיור של החוג בירדן, שיצאו כן אליו גם כל מורי החוג כמעט דאז. הייתי בסיור משותף עם דוקטור סילביה רוזנברג בפומפיי והרקולנום, ולסילביה היו קשרים נהדרים עם השומר של האתר בפומפיי. אז עם הגיענו, היא קיבלה צרור מפתחות כבד כזה, של כל הבתים שעומדים סגורים בפני הקהל הרחב בפומפיי, ואנחנו פשוט עברנו בית, והתלמידים העבירו בהם את הרפרטים שלהם. זו הייתה חוויה לימודית בלתי נשכחת. זו חוויה אחרת, לראות דימויים דיגיטליים בכיתה, או לעמוד מול הדברים ולהתרשם חוויית הצפייה מהגודל, מהחומריות, מההקשר האדריכלי של הדברים, מצב התאורה. אני חושבת שכל מי שרואה יצירה במקום שבו היא מוצגת, מבין שאי אפשר לעשות מחקר רציני תוך הסתמכות על תמונות בספרים או תמונות ברשת, וצריך לראות את הדברים מקרוב. לגמרי. גם אני אישית ממש התרגשתי, כי הרפרט שלי היה על כנסיית אוסיוס דוד בסלוניקי, ורציתי לנסוע לשם, כאילו ללכת לשם יותר נכון, לעלות לשם יותר נכון, לפני שאני עושה את הרפרט, ואני זוכרת שלמדנו על זה במבוא לימי הביניים, ופתאום לראות את זה במציאות היה באמת מרגש, כאילו משהו שהתרגלתי לראות במצגת, פתאום לראות אותו במציאות, והוא באמת נורא נורא יפה. זה היה ממש כיף, וגם לגבי מה שסיפרת על המפתחות, אז היה לנו ממש קטע. הייתה לנו הרפתקה ביום שבת. ממש. נסענו, כל אלה שלא שומרים שבת, נסענו לעיר שנקראת וריה, שזה שעה. שכרנו רכב, גלית הצטרפה אלינו. היה מוזיקה ברכב. תודה ליובל אשר שנהגה כל הדרך. ויזמה והוציאה לפועל. חד משמעית.
והגענו לעיר שנקראת טבריה, שיש שם כל מיני כנסיות עם ציורים ביזנטיים, מהמאה ה-14, 13, 15 גם. ואז במקרה מצאנו איזו מדריכת טיולים שהייתה באחת הכנסיות, שלקחה אותנו, אמרה, בואו בשתיים לכנסייה הזאת, וניפגש, אני אעשה לכם סיבוב. היא החזיקה שקית עם מפתחות, כמו של אב בית, כאילו. עם המפתחות של פעם, הארוכים האלה. נכון. והיא פשוט לקחה אותנו, אנחנו כאילו נכנסים לאיזה חצר של מסעדה, והיא אומרת למלצר רגע להזיז את השולחן, ואז היא פותחת איזה כוך עם המפתחות שלה, ואנחנו נכנסים לכנסייה מתחת לאדמה כזאת. וזה היה באמת חוויה של פעם בחיים, ואיזה צירוף מקרים בכלל. היה מדהים, מדהים, מדהים. לו איתותיי היו בידי, אז אני הייתי מאוד שמחה להצטרף לסיור של גלית בסלוניקי, ולסיור של לולה בוונציה או בפירנצה, ואני בטוחה שהייתי לומדת ביניהם מכל רגע. אני אוסיף שאני חושבת שההיילייט השני של היום הזה היה לנסוע לוורגינה, לקבר של פיליפ השני, של אבא של אלכסנדר מוקדון, עוד מונומנט שלמדנו עליו במבוא וזכינו לראות אותו. כן. אתר מקסים, נכון? רותם ממש התרגשה. ממש. אני האמת לא זוכרת שלמדנו אותו, אבל אולי אני טועה. האמת שזה גם מוזיאון ממש מיוחד, כאילו איכשהו בנוי. נכון. וגם ציורי קיר שהשתמרו מלפני 300 לפני תחילת הספירה הנוצרית. כן. ובמצב יחסית טוב לדעתי. נכון. מה שאפשר לעמוד שם ולראות אותם. נכון. כן. בקיצור, תטוסו לחול עם החוג, זה חוויה מדהימה. תבואו ללמוד בחוג, ואז תטוסו לחול עם החוג. האמת היא שכשכולנו היינו יותר צעירות, אז היו יותר סיורים לחול בחוג, אבל באיזשהו שלב ככה היו לנו מחשבות שניות, כי אלה הפכו להיות סיורים יקרים. ואנחנו הרגשנו שזה יוצר איזשהו מצב שבו יש תלמידים שיכולים להרשות את זה לעצמם, ויש תלמידים שלא, וחשבנו שאילו הפקולטה הייתה משתתפת בזה יותר, או לו לחוג שלנו היום משאבים לסבסד את זה יותר, אז היינו מרגישים עם זה יותר נוח. אז מה שזה בעיקר עשה זה שאת הנסיעות הם לאתרים, לארצות שהן יותר זולות, ובזמנים שבהם יש פחות תיירים אחרים, והמחירים צונחים, אבל אנחנו כבר לא יכולים לנסוע לכל מקום שהיינו רוצים לנסוע. כן, אבל האמת שזה היה יחסית מסובסד. כאילו לא שילמנו הרבה על הטיול הזה. אם היית יכולה עכשיו להוסיף קורס, לקבוע שנה הבאה סיור לחול, לאן היית רוצה לטוס ובאיזה נושא? אם העולם פתוח בפנינו. אני חוקרת את המזרח התיכון, כמו שאתם יודעים, אז הייתי מאוד שמחה להוציא תלמידים לירדן, אבל אני חוששת שבגלל מצב הביטחון זה לא יתאפשר. הייתי מאוד שמחה לקחת תלמידים למצרים, גם לראות אמנות פרעונית, אבל גם לראות את הפרקים המאוחרים יותר באמנות של מצרים, מצרים של התקופה הרומית ואמנות קופטית, שהתוודעתי אליה במהלך לימודי הדוקטורט שלי. הייתי שמחה מאוד לנסוע לרומא עם תלמידים. העיר האולטימטיבית מבחינתי, והייתי עוד יותר שמחה, לא יכולתי לנסוע לרומא, לסיור משותף גדול, עם גלית שתיתן שם את ימי הביניים, ועם לולה שתיתן את הרנסנס והברוק. זו הייתה יכולה להיות חוויה... וואי, זה היה מדהים. חוויית סיום מופלאה. לגמרי. רציתי לשאול, אמרת שבעצם לא חשבת שתהיי באקדמיה בתור צעירה, אז כאילו, מה בסוף כזה, איך החלטת בסוף להישאר? האם זו הייתה החלטה אחת? אולי זה היה כל פעם לראות את הצעד הבא? אני חושבת, מאותו רגע שבו הבנתי שזהו, שאני במקום הנכון, אז גם היה לי ברור שאני מכוונת לאקדמיה, גם מפני שקיבלתי אשרורים בדרך ליכולות האקדמיות שלי מההתחלה, וגם כי הבנתי שזה מתאים לי, אני טיפוס הישגי, אמביציוזי, וגם, זה חלק גם מן החינוך. אני זוכרת כשהחלטתי לשנות, כן, במקום ללמוד עבודה סוציאלית, לבוא ללמוד תולדות האמנות וארכיאולוגיה, אז לא הייתי בטוחה איך ההורים שלי יקבלו את זה. כאילו, קצת, המקצועות האלה בדיוק. ואמא שלי אמרה לי,
משפט שעד היום מלווה אותי בכל אתגר שאני ככה מתמודדת איתו. היא אמרה לי, ביתי, עשי מה שלי בחפץ, ובלבד שתעשי את זה ברצינות. אז זהו, אז אני השתדלתי גם תלמידה לעשות ברצינות, והיו לי מורים נהדרים, גם בחוג לארכיאולוגיה וגם בחוג לתולדות האמנות, ועל מה כתבת את התזה שלך? של ה-MA? כן. אני בשנה הראשונה של ה-MA לקחתי קורס אצל עליזה כהן מושלין, שהיא חוקרת של כתבי יד מדיאבליים, בעיקר כתבי יד לטינים, והיא אז גם הייתה מעורבת קצת במרכז לאומנות יהודית, והיא קנתה לעצמה מוניטין של אישה מאוד קשוחה. ולמדתי את קורס הפסיפסים שלה, ונתפסתי למדיום הזה, ואז החלטתי שאני אכתוב עבודה סמינריונית, דווקא אצל מורה אחר, בקורס אחר, על פסיפסי מנזר מרטיריוס, מלא אדומים, ומפה התפתחה עבודת המוסמך, שמה שניסיתי לעשות בה, זה להציע קריטריונים לתיארוך של פסיפסים מן האזור שלנו, כי מאוד הפריע לי כתלמידה שכשעוסקים בפסיפסים משלהי העת העתיקה באזור שלנו, אז אומרים, כן, הפסיפס הוא מהמאה החמישית-שישית, אולי ראשית שביעית. ואמרתי, זה לא מתקבל על הדעת, זה הטווח הכרונולוגי, למה אי אפשר לדייק יותר? וזה הפריע לי מפני ששנתיים קודם למדתי קורס על ציור קדים אצל דוקטור סוניה קלינגר, וראיתי שמי שעוסק בציור קדים מסוגל לתארך את זה בדיוק של רבעי מאה, אז למה כשעוסקים בפסיפסים אי אפשר לדייק? אז אמרו לי, לא, זה ההבדל בין אומנות של מקום כמו יוון, לאומנות שהיא בפרובינציה, ובאומנות פרובינציאלית את לא תצליחי, זאת אומרת, להציע כרונולוגיה מדויקת יותר, ולקחתי את המתודה, זאת אומרת, הסגנונית, מן השדה הקלאסי, לשדה הפחות חרוש של האמנות הפרובינציאלית, ואני חושבת שהצלחתי להראות שיש גם עוגנים כרונולוגיים, וגם אפשר להצביע על פרמטרים שיאפשרו לנו לתארך בצורה יותר מדויקת, וכתבתי עבודה שזכתה להתקבל, גם על ידי הציבור של הארכיאולוגים, ואז החלו לבוא אליי הצעות לחקור מוזאיקות. זה די מטורף בשביל מישהי שלומדת MA, לא? לכתוב כזה דבר ושזה יתקבל. כן, זה לקח לי, זאת אומרת, אני השקעתי בעבודה הזו לא מעט זמן, אז כבר לא זוכרת, עם שנה וחצי של עבודה, משהו כזה. המזל שלי יצרתי קשר עם מיקלה פיצ'רילו, שהוא היה הארכיאולוג שחפר מטעם בית הספר הפרנציסקני בירדן, שם החלו להתגלות הרבה מאוד פסיפסים עם תאריכים, והוא נהג בי באדיבות מאוד מאוד גדולה, והסכים להראות לי חומרים חדשים, החפירות שלו, והוא גם ארגן תערוכה של פסיפסים מירדן ברומא, אז נסעתי במיוחד לראות אותם, זה היה לפני הסכם השלום עם ירדן. זה היה קצת אבסורד שאני נוסעת כל כך הרבה קילומטרים, מאות קילומטרים, כדי לראות פסיפסים שהם מצויים בסך הכל מרחק של 60 קילומטר מירושלים, אבל זה מה שקורה כשעובדים על אומנות של המזרח התיכון ומחזיקים בדרכון ישראלי. זהו, ואז קיבלתי לידיי ממש מתנות, שאחד מהם זה פסיפס דיוניסוס בציפור. אז אפשר באמת לדבר על זה. היצירה שבחרת בעצם עכשיו זה בדיוניסוס בציפורי. את רוצה לספר לנו מה אנחנו רואים ביצירה הזאת? אז אני אספר קודם כל למה בחרתי. זו יצירת מופת, אני אומר, שחקרתי כשהייתי דוקטורנטית.
את החפירות בציפורי ניהלו אז פרופסור אהוד נצר, זכרו לברכה, ויבדל לחיים ארוכים פרופסור אריק מיירס מאוניברסיטת דיוק בארצות הברית, ואהוד הכיר את המחקר שלי בעבודת ה-MA ועוד שני מאמרים נוספים שנוספו אחרי כן, והוא הזמין אותי לקחת חלק בפרסום של הפסיפסים בבית דיוניסוס בציפורי, ועד היום מוכירה לו תודה גדולה על הג'סטה הזו, ואני אומרת כמה חשוב שחוקר בכיר, ששמו כבר הולך לפניו, יעשה ג'סטות כאלה לחוקרים צעירים, וזו באמת הייתה מתנה, כי זו יצירה שלמרות שהיא נמצאת בפרובינקיה נידחת של העולם הרומי, אז היא לא נופלת במאומה מיצירות שמצויות במרכז, ברומא עצמה, ברמת התחכום שלה וגם באיכויות האסתטיות שלה. והיה לי נעים להיזכר בחוויה שלי כחוקרת צעירה, של דוקטורנטית. התלבטתי, כי אם לדבר עליה או לדבר על האבן של מגדלה, שחקרתי בשנים האחרונות, אבל האבן של מגדלה היא מאוד חשובה מבחינה מחקרית, והיא שינוי פרדיגמטי, אבל היא צריכה להודות שהיא לא נורא יפה. אז אני מעדיפה את בית דיוניסוס בציפורי. זה פסיפס שעבדתי עליו יחד עם מי שהיום הוא פרופסור זאב וייס, אז הוא היה דוקטורנט כמוני, היה אחראי שטח בשעה שחשפו את הפסיפס, אז יחד התקנו פרסום שיצא כספר, כמונוגרפיה. רוצה לספר לנו על היצירה עצמה? אז על היצירה עצמה. אז זה פסיפס רצפה, שנמצא בטרקלין של בית רומי, על הגבעה שצמודה אל התיאטרון של ציפורי, וזה למעשה אחד התיאורים העשירים ביותר של המיתוסים של דיוניסוס ושל הפולחן שלו. והיצירה היא מאוד מתוחכמת, מאוד סופיסטיקייטד, וברור שמי שהגה אותה היה איש משכיל מאוד, איש או אישה, תכף נדבר אולי גם על זה, ויש לנו לא רק סיפור של המיתוסים כפשוטם, אלא יש רעיון להעביר מספר מסרים באמצעות ההצגה של המיתוסים האלה. ומסר אחד שהפסיפס מבקש להעביר נוגע לנוהגי השתייה של העולם היווני-רומי. אנחנו רואים בפסיפס את הרקלס ודיוניסוס שותים ביחד, ובין השאר מתחרים זה מול זה בשתיית יין, ויש לנו פאנלים נוספים שבהם מתוארת התוצאות שעלולות להיות לשתייה של יין. אנחנו רואים שדיוניסוס יודע לשלוט ביין, והוא לא מאבד את כבודו לאחר שהוא שותה, ולעומת זאת הרקלס מתבזה, הוא שיקור שלא מסוגל לעמוד על הרגליים שלו, שומט את העלה שהיא האטריבוט שלו, ואם לא די בכך, אז באחד הפאנלים הוא, כשהוא שיקור, אונס את אוגה שהייתה כהנת, שהוקדשה לשמש ככהנת על ידי אביה, ואביה הוא זה שערך את רגע קודם את הרקלס למשתה. והנושא הזה של ידיעת הגבול, של עיקרון יווני שנקרא סופרוסינה, מתינות, ערך מאוד מאוד מרכזי בתרבות של הסימפוזיה היווני, והתרבות היוונית נמשכה בעיקר באזור שלנו אל תוך התרבות הרומית, וגם בתקופה שבה נעשה הפסיפס של ציפורי, יש לנו ספרות שעוסקת במשתה, שבה הנושא הזה של הסופרוסינה, ידיעת הגבול, היא מופיעה. אז זה מסר אחד מעניין שיש ביצירה הזו, והמסר השני שאנחנו רואים
יש לנו בפסיפס את הביוגרפיה של דיוניסוס, מלידתו, ילדותו, בחורתו, ועד לכיבושים שלו, ובמקביל לתיאור המיתי אנחנו רואים חגיגות רומיות, דיוניסיות, שבהן מה שאנחנו רואים זה שהמשתתפים בחלק מהדברים שהם עושים, הם בעצם מחקים את האפיזודות מחייו של האל. יש לנו פה בעצם מין ריטואל משחזר, שזה דבר שאנחנו מכירים יותר בהקשר נוצרי כמובן, ואולי במובנים מסוימים בהקשר יהודי, אבל פחות הכרנו בהקשרים רומיים, ופתאום בציפורי זה ניכר מאוד. למשל, אם דיוניסוס רוכב בילדותו על עז, מלווה בשתי נימפות, הנימפות שגידלו אותו, אז התהלוכה הרומית שמתארת את הריטואל בין הזמן, נפתחת בילד מלווה בשתי נשים שרוכב על גבי עז. אם יש לנו תיאור של רחצתו של דיוניסוס, אז גם בפסיפס יש לנו נערים שרוחצים כשהם מלווים בנשים. הפולחן דיוניסי הוא מאוד יפה, כי הוא מאפשר גם השתתפות של ילדים. גם ילדים הוכנסו בסוד המיסטריות של דיוניסוס, ורואים את זה יפה, זה דבר נהדר שני שיש. והדבר השלישי הנפלא והמאתגר זה התחרות הזו שאנחנו רואים בפסיפס בין דיוניסוס והרקלס, תחרות שבה תמיד ידו של דיוניסוס על העליונה. וכשבדקנו אז ראינו שבתקופה שנעשה הפסיפס, ראשית המאה השלישית, דיוניסוס והרקלס הם שני האלים החשובים ביותר בעולם הרומי. עד כדי כך שהקיסר ספטימוס סוורוס, הוא הקיסר באותה עת, בעיר שבה הוא נולד, בצפון אפריקה, הוא בונה איזשהו מונומנט, והוא מקפיד שיהיה איזון מוחלט בין השניים, הוא כאילו לא רוצה לקחת עמדה. אז למה בציפורי? יש לנו את התחרות הזו, ולמה ידו של דיוניסוס העליונה? וזו שאלה שעד היום אני לא בטוחה שידענו לתת עליה תשובה מספיק משכנעת, כי העולם הפוליטאיסטי הוא עולם סובלני, וכמעט בדרך כלל אין בו איזושהי תחרות בין אלים, כי זה עולם טולרנטי, להבדיל מהדתות המונותאיסטיות שיש בהן יסוד של חוסר סובלנות, ויש דרך אחת להגיע לאמת, ואל אחד, אז העולם הפוליטאיסטי, אז מה פתאום התחרות הזו, ולמה הצורך כל כך להעלות את דיוניסוס ולהוריד את הרקלס? מה קורה פה? אז האם זה תוצאה של העובדה שיש לנו כאן פסיפס פוליטאיסטי שנמצא בליבה של עיר שהיא בעצם עיר יהודית? יש כאן אולי איזושהי השפעה, זאת אומרת, של חוסר הסובלנות והמימד שקיים בדת מונותאיסטית, או ההסבר הוא הסבר אחר. אנחנו קשרנו את זה לאיזשהו טקסט שמצאנו, שבו ראינו גם תחרות בין השניים, שבו בתוך הפולמוס הזה יש ניסיון להגביה את דיוניסוס ולהנמיך את הרקלס, אבל הבעיה עם הטקסט הזה שהוא טקסט מהמאה החמישית, אם כי הוא טקסט שיש בו ארכיאולוגיה של טקסט ויש בו גם רכיבים מהתקופה הרומית. אז קיצור, זו יצירה נפלאה, גם מאוד משובחת מבחינת האיכויות האסתטיות שלה, כמו שאפשר לראות בדמות הנשית שזכתה לכינוי המונליזה של הגליל, ושגם זכתה לאתר את הספר של מאיר שלו, עשיו. ואני אומר אפילו יותר מזה, מאיר שלו פנה אלינו ושאל אם נסכים לתת לו את הדימוי, וזה היה לפני שהפסיפס פורסם, וכמובן שאמרנו לו בטח, זה לכבוד הוא לנו. ואם קראתם את עשיו, אז יש שם קטע שבו הוא מספר על גילוי של פסיפס עתיק בגליל. ואני חושבת שהוא הכניס את הקטע הזה בדיעבד, כדי ככה גם לתת לגיטימציה, זאת אומרת, לדימוי הזה של האישה היפה מציפורי. וזאת הייתה עיר חשובה, ציפורי?
בתקופה הזו שבה נעשה הפסיפס, עובר לגור, אתם יודעים שאחרי מרד בר כוכבא, מרכז הכובד של היישוב היהודי בארץ ישראל עובר לגליל, ובדיוק בתקופה שבה נעשה הפסיפס, אז עובר להתגורר בציפורי רבי יהודה הנשיא, עורך המשנה. ואחת השאלות שעלו במחקר היא, למי היה שייך הבית הזה? וזאב וייס, זאת אומרת, הוא היה השותף שלי, כאמור, הוא ביקש להציע את האפשרות שזה היה ביתו של רבי יהודה הנשיא. כי אנחנו יודעים שרבי עבר לגור בציפורי, כי הוא סבל מכנראה איזושהי אסתמה, איזושהי מחלת נשימה, ובית נמצא על האקרופוליס, האוויר שם תמיד נפלא, רבי גם היה איש עשיר, אז ככה זה התאים. ופה לא יכולנו להסכים. אני חשבתי שבגלל התכנים הכל כך פגאנים שיש, זה לא יכול להיות. זאב טען שרבי היה איש בעל השקפה קוסמופוליטית, הוא היה יהודי ליברל, וזה לא היה מפריע לו לראות את התיאורים המיתולוגיים האלה. אני טענתי זה לא רק תיאורים מיתולוגיים, אלא יש פה ממש תיאור של הפולחן בין הזמן, ויש פה כניסה לתוך ויכוחים בתוך העולם הפוליטאיסטי עצמו, ולכן זה לא בא בחשבון. זאת אומרת, אבל יכול להיות האמנים הכניסו פה תכנים שהוא לא נתן עליהם את דעתם, אז אמרתי, דווקא מפני שהוא היה איש משכיל, אני מניחה שהוא הבין היטב את האיקונוגרפיה, והיה ער לדברים. השאלה שאנחנו יכולים לשאול, זה בהנחה שהבית היה לא שלו, אלא של רומי, או מטרונה רומית, פגנית, והיה הוא זמן אל הטרקלין הזה. האם, זאת אומרת, הוא חשב שזה תקין להגיע ולהתארח שם? אני חושבת שהוא היה מגיע. זאת אומרת, לו זמן, זאת אומרת, אז לא היה, הוא בוודאי לא היה שותה יינם של נוכרים, ולא היה משתתף בסימפוזיום, אבל אני חושבת שהוא היה בהחלט מסכים לשבת בחדר הזה. יש, אני לא זוכרת איפה בדיוק במקרא זה נמצא, אבל יש את האמירה הזאת של בית המרחץ, לפסלים של אפרודיטה בבית המרחץ אין תפקיד פולחני, אלא רק מוצבים לנוי, ולכן אפשר לרחוץ בו. נכון. נכון, צודקת, זה אנקדוטה שמסופרת על רבן גמליאל במרחץ בעכו, שאיזשהו נוכרי ניגש אליו ושואל אותו, איך הוא קורא שהוא מתרחץ בבית מרחץ שבו ניצב פסל של אפרודיטה, הוא אומר, נעשתה אפרודיטה נוי למרחץ ולא המרחץ נוי לאפרודיטה, ואני רק אומר לך שעל האנקדוטה הזו שפכו הרבה מאוד דיו, כן, איך בדיוק צריך להסביר אותה, אבל אני חושבת למרות שאמרו דברים מאוד מתוחכמים על האנקדוטה הזו, בסך הכל התשובה היא פשוטה, שהוא חושב שהיא פשוט קישוט, ובית המרחץ הוא לא לכבודה, ולכן אין שום בעיה. אבל זה מראה את המורכבות של... עכשיו, זה לא בכדי שזה קורה בעכו, כי עכו, להבדיל מציפורי, עיר נוכרית. ואנחנו צריכים לקחת בחשבון שיש יהודים שחיים בתוך מרחבים שאין להם שליטה על עולם הדימויים שמקיף אותם, ובאותה עת לא היו מים זורמים ברוב הבתים, ואם אדם רצה לשמור על היגיינה, הוא היה צריך ללכת לבית המרחץ. אז מה לעשות שמישהו שם קישט את בית המרחץ בפסל של אפרודיטה, אז מה, הוא לא התרחץ? כן. אבל יש הרבה אנקדוטות, יש גם ספר שנכתב לפני שנים אחדות על ידי נועה יובל חכם בעברית, וגם יש רייצ'ל ניס על ההתנסות של יהודים בתוך המרחב הרומי, שהוא כל כך עשיר בדימויים חזותיים. מה לעשות, הרבה פעמים אי אפשר לעצום עיניים, וגם אי אפשר לסגור את האוזניים, כן. ואת בעצם אמרת שאת חוקרת מאוד את המזרח התיכון, ורציתי לשאול אם יש מקומות שאת מצטערת שאת לא יכולה לבקר בהם. כן, יש לי חלום להגיע לסוריה, ממש, זה כבר חלום שמלווה אותי המון שנים. לעיר תדמור. לעיר תדמור גם,
אני כבר לפני, אני חושבת, 35 שנה נכנסתי לאיזושהי חנות ספרים, וראיתי מדריך תיירים, בדגש ארכיאולוגי, למי שנוסע לסוריה. אני קניתי אותו. ואז הפורטה לא הייתה מצויה בכיסי, אבל היה בזה אמירה. ואני אומר שהמזרח התיכון כבר תיעתע בי כמה פעמים. כשאני התחלתי ללמוד, אז זה היה לפני השלום עם מצרים. ופתאום היה שלום עם מצרים, ונסענו למצרים. גם נסעתי למצרים במסגרת החוג. פרופסור נרקיס ידע שאני מתעניינת בקופטים, באמנות הקופטית, כחלק מעבודת הדוקטור שלי על התהוות האמנות האומאית, והוא ארגן סמינר, ונסענו לקהיר ואלכסנדריה, בדגש על אמנות קופטית, ואחר כך פתאום נחתם השלום עם ירדן. אז נסענו עם החוג לירדן, נסעתי אחר כך כמה פעמים, הרבה מאוד פעמים, לבד לירדן, או עם חברים, או קבוצות כאלה ואחרות שהדרכתי בירדן. ואני זוכרת את החוויה של הנסיעה הראשונה לירדן, שהייתה כמו איזו חוויה מיסטית. אנחנו שנים, כשלומדים על ארץ ישראל, בעיקר במכון לארכיאולוגיה, אז לומדים גם הרבה על הארכיאולוגיה של ירדן. כי ירדן לא היה גבול מדיני. וכאן אני רוצה להגיד משהו שחוקרים כמוני שעוסקים באמנות של המזרח התיכון, אז הם צריכים להיזהר מזה שהם יבנו גבולות במקומות שבהם גבולות לא היו קיימים בעבר, בתקופות שהם מטפלים בהם. והמצב הפוליטי הרבה פעמים מקבע תודעה של חוקרים וגורם להם לסרטט גבולות במקום שלא עבר בו גבול. אז בארכיאולוגיה תמיד המורים שלי הקפידו ללמד גם על הארכיאולוגיה של עבר הירדן, לא סיבות פוליטיות, זאת אומרת של תביעות בעלות על הטריטוריה הזו, אלא מתוך הכרה שמי שעוסק בתקופות ההלניסטית, רומית, ביזנטית, מוסלמית קדומה, אז הירדן הוא לא גבול וזה מרחב תרבותי אחד, ולכן ראוי להכיר היטב גם את הארכיאולוגיה של ירדן, אם רוצים להבין את הארכיאולוגיה של ארץ ישראל. וכשנסענו לירדן, מההתרגשות של הביקור באתרים האלה שהיו עד לאותו רגע מעבר להררי חושך, אז כל מה שלמדתי, כל השנים, ככה חזר בחדות כזו, כאילו שלמדתי את הכל אתמול, וזה היה פשוט מרומם את הנפש וממש מסעיר ומרגש. כן. אז אני מקווה שזה יקרה לי עם סוריה ביום מן הימים. אולי אני כבר אגיע כשאני שונה על מקל. כן, ומישהו זוהר, משגיח שאני לא אמעד, אבל אני לא מאבדת תקווה. אני מאוד רוצה לבקר בדור האירופוס, אחרי שכל השנה אני לומדת עליה, והאמת שגם בארמונות ביריחו, גם בארמונות החשמונאים, גם בארמונות האומיים. זה כאילו קרוב, אבל זה נורא רחוק. אז אני יכולה לספר לכם על יריחו. כשהתחלתי את הדוקטורט, אז יריחו, אפשר היה לבקר בחורבת אל-מפצ'ר ביריחו, וביליתי שם לא מעט שעות, אבל לא יכולתי לבקר בארמונות האומיים בירדן, אז פתאום נחתם הסכם השלום עם ירדן, אז יכולתי לנסוע לירדן, אבל בשלב מסוים, חורבת אל-מפצ'ר הפכה להיות לשטח בבעלות פלסטינית. ואז כבר היה לי פחות נוח להגיע לשם. בקיצור, אני כל הזמן ככה תוזזתי, אבל פתאום איזה חבר אמר לי, עכשיו במוזה דה מונדרה מציגים כמה אבנים של ארמון בסוריה, אז נסעתי במיוחד לפריז בשביל לראות את כמה האבנים האלה, רק בשביל לקבל את התחושה. ביקרתי לאחרונה, אבל עוד פעם בארמון שם, ביריחו, אחרי שהפלסטינים הכשירו אותו, הם הפכו אותו לאתר הדגל שלהם. זה נראה נפלא.
היפנים תמכו בפרויקט הזה, זה עשוי יפה, כמו שרק יפנים יכולים לעשות יפה. חוץ מהבניין של בצלאל. כן, כן. זה ממש אתר מופלא. ואני באמת, יש לי... אני הרבה פעמים שאלתי את עצמי, למה בחרתי דווקא באמנות של המזרח התיכון, כי היא מציבה קושי, והקושי הוא גם שלפעמים אתה לא יכול להגיע, בצורה נוחה לדברים שאתה רוצה לחקור. ואני באופן עמוק חושבת שמחקר הוא מחבר, ואני בדיוק רוצה לפרוץ את הגבולות האלה שהפוליטיקה בת ימינו מכתיבה לנו, ואני רוצה להראות שיש לנו היסטוריה ארוכה ומשותפת, ומה שמחבר בינינו יותר גדול ממה שמפריד בינינו, ושאנחנו חייבים להבין שאם אנחנו רוצים להבין אומנות של דת אחת, אז אנחנו צריכים להבין את השורשים שלה או את הדתות שהתקיימו במקביל אליה. ואני מאוד רוצה שאנחנו, לא רק בארץ, אלא גם שבארצות אחרות יספרו היסטוריות ברבים ולא היסטוריה, זאת אומרת אחת, אין רק נרטיב אחד. אני באמת מאמינה שמה שעושה את האזור הזה לכל כך מעניין, זה הרב תרבותיות שלו, והוא גם אזור, בתקופות שאני עסקת בהם, הוא אזור חשוב בצורה בלתי רגילה, כי בו התאהבו 3 דתות הספר, היהדות, הנצרות, האסלאם, אז זו מעבדה נהדרת, וגם אני חושבת שהעולם היום הופך יותר ויותר לעולם כזה שהוא רב תרבותי. כשאני התחלתי את הלימודים שלי בראשית שנות ה-80, אז אירופה הייתה במידה רבה מאוד לבנה. היום היא כבר מזמן לא כזו, כן? היא חברה רב תרבותית. ככה עוד כל מיני מאחזים כאלה, ואני חושבת שהיתרון של אומנות זה שהיא מאפשרת יותר בקלות דיבור ולהראות מרחבים משותפים וככה תנועה בין קבוצות. יותר מאשר כשאנחנו עוסקים כן. בהיסטוריה או בפוליטיקה, או בעיקר היסטוריה כזו שמסופרת לנו דרך כיבושים, בדרך שליטים. אני גם חושבת שכאילו אותי אישית לפעמים מבאס, כאילו אני שומעת גם אותך וגם גלית סיפרה לנו בסלוניקי על כל מיני מסעות שהיו לה במצרים וזה, ואני אומרת, לי לא הייתה את ההזדמנות לעשות את זה. ואני חושבת גם על סבא שלי שהיה בלבנון, או שזה היה בסדר להיכנס ליריחו, או לא יודעת, דברים כאלה. וזה הדרך גם, זה איזשהו מפגש, זאת אומרת, זה ליצור פחות זרות בינינו לבין אנשים אחרים וארצות אחרות. אני לגמרי מסכימה איתך. אני יכולה לספר לך ככה אנקדוטה, כשמלאו 100 שנים לגילויה של מפת מידווה, כן, המפה המפורסמת שמציגה את ארץ ישראל, את ארץ הקודש, זאת אומרת, עם העבר היהודי שלה, עם נחלות השבטים ואתרים קדומים, אבל היא הופכת להיות לארץ קודש נוצרית. אז התקיים כנס בינלאומי באמן, שנטלו בו חלק ארכיאולוגים והיסטוריונים והיסטוריונים לאומנות, ירדנים, פלסטינים, ישראלים, אמריקאים ואירופאים. זה היה אחרי הסכם השלום עם ירדן, וככה הייתה אופוריה, וזה היה כנס מקסים. ובאחת הנסיעות לארוחה מחוץ לאמן, אז הוביל אותנו אוטובוס, ולידי התיישב רזי בישה. רזי בישה היה מחשובי הארכיאולוגים הירדנים, והוא עסק בתקופה האומאית, הוא חפר כמה ארמונות אומאיים, והוא התיישב לידי באוטובוס, ולא הכרנו קודם. אני הכרתי את השם שלו, הוא לא ידע עליי מאומה, ואמרתי לו, כשהוא הציג את עצמו, אז אמרתי לו, אתה יודע, אני מכירה כל כך הרבה מאמרים שלך, והתחלנו לדבר על החומרים, ופשוט תוך, אני חושבת, 10 דקות, אנחנו הפכנו להיות לחברים הכי טובים, כי אנחנו פשוט אנשים שחלקנו אז אהבה לדבר משותף, ואין דבר יותר מחבר מזה.
כן, במיוחד אני הייתי אז סטודנטית צעירה, הוא כבר היה איש ככה בכיר, אני לא איימתי עליו בשום דבר, כן, כל כך ליבו התרונן מזה שאני מכירה את העבודות שלו, ואני הייתי כל כך נרגשת מזה שאני יושבת ליד עוד מעלתו רזי בישאפ, אבל בעיקר העניין זה שאתה חולק את הפשן, את התשוקה, לאותו דבר, זה נורא נורא מחבר. אני אגיד גם שבתור סטודנטית, כאילו אנחנו ראינו את זה ממש בסלוניקי, את העניין הזה של ללמוד גם עם מישהו שיש לו כל כך הרבה תשוקה, ומאנשים שיש להם כל כך הרבה תשוקה, כמה זה כיף ללמוד מהנקודת מבט הזאת, שאתה יודע שמי שמלמד אותך אוהב את מה שהוא עושה. אני חושבת שזו הזכות הכי גדולה של ללמוד בחוג שלנו, שאני לצערי פחות מרגישה בחוג השני שלי. התשוקה? כן, התשוקה והאהבה למקצוע, וממש ההתרוממות וההתעלות רוח הזאת, להיכנס עם גלית לכנסיות שהיא מעולם לא ראתה, ואחת אחרי השנייה, ולנסות לזהות את התוכנית האיקונוגרפית, ולהבין את השינויים. הלוואי שאני אוהב משהו ועשה אותו ככה כל החיים שלי. אמא שלי רופאת שיניים והיא גם ככה עם טיפולי שורש. כן. וזה משהו שאני מסתכלת עליו, כאילו, אמא, את 40 שנה בתעלות של שורשים בפה של אנשים, איך זה, אחד בא עם 7 תעלות, זה עושה לה את היום, היא כותבת על זה מאמר. זה כאילו, לא רוצה, תודה. זה לא נעים לי כל הסיפור הזה. ופתאום, כשזה בתולדות האמנות, שזה גם משהו שאני מעניינת ואני אוהבת, זה ממש זכות בעיניי ללמוד ככה. ממש ליווה אותנו פרופסור יווני מהאוניברסיטה בסלוניקי, שנקרא תנסיוס. אני לא יודעת אם חומרים את השם המשפחה שלו, סמוגלו. סמוגלו לדעתי. כן, הוא היה מקסים ממש, והוא בעצם קולגה של גלית, והוא ליווה אותנו בטיול, וראה את הרפרטים שלנו, ונתן המון מהידע שלו, ופשוט לראות את שניהם מדברים, באמת חצי שעה יכולים לדבר לבד בתוך הכנסייה על איזה משהו, זה היה באמת מדהים, כאילו, רמת התשוקה שיש לדבר הזה. כן, זה באמת תשוקה, וזה נהדר שזה לפעמים, זה לא עובר, זה רק מתחזק, אני יכולה להגיד, אני עכשיו בשנים האחרונות עובדת על כפר נחום, ובכל פעם שאני באה לכפר נחום, אני מתרוננת מהפגישה עם האבנים האלה, הדוממות, כן, שראיתי אותם כל כך הרבה פעמים, זאת אומרת, זה, כן, אתה מפתח יחס אמוציונלי, זאת אומרת, כן, אבל בעיקר רצון להבין. ואני אשמח לשאול על מוזיאון ישראל, להבין קצת, לא יודעת אם כולם יודעים, מה זה אומר דירקטוריון מוזיאון ישראל? מה אומר שהתפקיד שלך שם? מה זה אומר גם שאת נציגה של האוניברסיטה העברית שם? מי עוד יש נציגויות? מי אנשים שנמצאים בו? אוקיי. אז כמו בכל גוף גדול, כן, בעיקר גופים ציבוריים, אז יש למוזיאון ישראל דירקטוריון, זו מועצה ציבורית, שיש לה יושב ראש, היושב ראש של מוזיאון ישראל הוא עורך דין יצחק מולכו, שהוא כבר יושב ראש הדירקטוריון למעלה מ-20 שנה, ורוב נציגי הדירקטוריון הם אנשים שההכשרה שלהם היא במשפטים, בכלכלה, אנשים שמבינים בכספים, אנשים שניהלו ארגונים גדולים, למשל יושב שם מישהו שהיה מנכ"ל משרד החוץ, או במנכ"ל משרד המשפטים, יש שם איש שהיה מנכ"ל מס הכנסה, כן? אנשים שמבינים בהשקעות, פיננסים, ויש גם תמיד נציג או נציגה של עיריית ירושלים, יש ניסיון תמיד שיהיה גם נציג של דור צעיר, ולפעמים יש נציגי ציבור נוספים, ובאופן קבוע יש לאוניברסיטה העברית נציגות בדירקטוריון של מוזיאון ישראל, מפני שלאוניברסיטה העברית יש מניה במוזיאון ישראל. לא יודעים את זה, אבל לאוניברסיטה העברית יש לה מניה. וואלה? כן. מה זה אומר? אני חושבת אתם יודעים שאת מוזיאון ישראל הקים טדי קולק ב-1965, וטדי היה איש מאוד חכם. האוספים של מוזיאון ישראל, הגרעין שלהם הגיע דרך המוזיאון שהיה קודם בבצלאל, בית הנכרות בצלאל, שאליו גם הגיעה אומנות אירופאית, שהייתה בבעלות יהודים שלא שרדו את השואה, והיצירות שלא היה להם דורש נאספו על ידי מרדכי נרקיס והובאו לכאן לירושלים, ולימים הועברו למוזיאון ישראל. וטדי הבין היטב שמוזיאון כמו מוזיאון ישראל, שהוא מוזיאון אנציקלופדי,
חייבת להיות לו זיקה אל האקדמיה. והאוצרים לא רק צריכים להיות עסוקים בהנגשה וההצגה והטיפול בממצאים, אלא הם צריכים להיות חוקרים. הם חייבים לחקור ולכן הוא יצר את האפיליאשן הזה בין האוניברסיטה לבין המוזיאון. אז זה בעצם מינוי שהוא אקס אופיציו, זאת אומרת, יש שם תקן לנציג של האוניברסיטה העברית, ואני הייתי הנציגה של האוניברסיטה במשך 6 שנים, שזה 2 קדנציות, ובקיץ שעבר סיימתי להיות הנציגה, וגל נכנסה להיות הנציגה, פרופסור גל ונטורה הפכה להיות לנציגה של האוניברסיטה העברית, אבל אני נתבקשתי על ידי הדירקטוריון של מוזיאון ישראל, להמשיך לשמש כדירקטורית במוזיאון, בעצם בזכות עצמי, או מטעם עצמי, או כנציגת ציבור, ואני מאוד מאוד שמחה. אני מאוד שמחה מפני שהדירקטוריון של מוזיאון ישראל מורכב מאנשים מאוד מאוד מסורים למוזיאון, ואנשים שקטונתי מהם בכל מה שנוגע לניהול הפיננסי של המוזיאון, ולפעמים לכל מיני עניינים משפטיים שצריך לתת עליהם את הדעת. אבל הרגשתי שצריך לחזק שם את הצד של אנשים שמבינים את המוזיאון מצד התוכן שלו והתפקיד שלו. אז שמחתי שעכשיו אנחנו 2, קודם הייתי שם רק 1. אני אומר ליצחק מולכו, כשנכנסתי לדירקטוריון, אז הייתה לי שיחה עם עורך דין מולכו, אז אני אמרתי לו שאני מרגישה שיש פה חסר באנשים שבאים לדירקטוריון מצד התוכן. והתשובה שלו הייתה שזה במכוון, ושזה ממשיך את התפיסה של טדי, מפני שהוא במבנה הזה של הדירקטוריון הוא בעצם רצה להבטיח את החופש של האוצרים, להיות אלה שיובילו את הקו הרעיוני והתוכני התכני של המוזיאון, ושלא תהיה הכתבה של הדברים מצידם של אנשי הדירקטוריון. הדירקטוריון, התפקיד שלו הוא לפקח, אבל התפקיד שלו לא להוביל. ואם יהיו יותר מדי אנשים שעוסקים בתוכן, אז הם ירצו יהיו להם אג'נדות, ועם אג'נדות יכולות להיות אג'נדות פוליטיות. אז בשביל למנוע את המצב הזה, אז יסתפקו באיש אחד. ובעצם זה האנשים שמחליטים גם איזה יצירות קונים? לא. הם בעצם מפקחים. זאת אומרת, הדירקטוריון מקבל דיווח גם על ענייני, לא רק על עניינים פיננסיים ועניינים רגולטוריים, ולא רק שותף בהחלטות על מינוי מנהל המוזיאון או סמנכ"ל המוזיאון. הדירקטוריון גם מקבל דיווח איזה תערוכות עומדות להיות, אבל הוא לא זה שמכתיב את הקו. והוא מקבל דיווח והוא מתערב בעניינים של תוכן רק במקרה קיצון. אבל ב7 השנים שאני מעורבת במוזיאון ישראל, לא נתקלתי ולו במקרה אחד שתערוכה נפסלה או עברה איזושהי צנזורה, או באמת יש רצון לכבד את האוטונומיה של האוצרים בעניין הזה. אבל מאחר וזה מוסד ציבורי שניזון מתרומות, גם כספי מדינה, אז יש בכל אופן פיקוח, זאת אומרת, על האוצרים גם בנושא של התנועה של יצירות פנימה והחוצה. ובמקרה שלי אני כבר 7 שנים יושב ראש ועדת האוספים של המוזיאון, שזו ועדה שהתפקיד שלה זה לאשר קבלה, רכישה או הוצאה של יצירות מהאוסף של המוזיאון. אז אני אף פעם לא קרה שאני מנעתי מעוצר
לקבל יצירה או לרכוש יצירה, אבל אני מודה שלא מעט פעמים הקשיתי על האוצרים, אבל הקשיתי לטובתו של המוזיאון. למשל, אם אוצר רוצה פתאום לקנות מכספים שעומדים לרשותו, כן? יצירה שהשווי שלה הוא $1.5 מיליון. כן? אז אני רוצה שהוא ידע, כן, וזה כספי ציבור, אז אני רוצה שהוא ידע לנמק למה היצירה הזו כל כך חשובה, כן? איפה הוא חושב להציג את היצירה הזו, אם היצירה שעולה כל כך הרבה כסף תרד למחסן, ברוב השנים תבלה במחסן, או שתהיה חלק מתצוגת הקבע. האם כשהגלריה שממנה הוא רוכש נקבה בסכום הזה, האם הוא ערך בדיקה שזה אכן סדר הגודל של השווי ועשה מחקר משווה? האם היצירה הזו שהוא עומד לרכוש בסכום העצום הזה היא באמת אחת היצירות הטובות ביותר של האמן או האמנית הזו, או שאולי יש בשוק באותו זמן יצירות שהן לא פחות טובות ואולי אפילו יותר טובות ממנה, כן, שאולי צריך לנסות לשים את היד על זה ולא על הדבר הזה שאולי הוא פחות משובח. אז עם הדברים האלה אני מקשה. עוד דבר שאני מקשה כיושב ראש ועדת אוספים, זה שזו סוגיה שהפכה להיות מאוד מאוד חמה בעולם של המוזיאונים היום, וזה הנושא של provenance, של המוצאות של היצירה, של ההיסטוריה של היצירה. כי יש אמנות שנגנבה. ואנחנו צריכים להיות בתור מוזיאון מאוד מאוד זהירים, כי יש מוזיאונים גדולים וחשובים שהסתבכו, אפילו המטרופוליטן, או מוזיאון גטי, המוזיאון הבריטי, מורכב כולו מיצירות גנובות. דברים גנובים ודברים שככה הגיעו בדרכים עקלקלות, ולגבי האוסף הארכיאולוגי של מוזיאון ישראל, זה אוסף מאוד נקי בהשוואה לאוספים של המוזיאונים הגדולים בעולם, כי רובו הגיע מחפירות ארכיאולוגיות. אז האוצר רוצה להרחיב עכשיו את הזה, והוא יודע שפתאום אצל איזשהו סוחר עתיקות יש איזשהו חפץ שווה. ואני דואגת שהחפץ השווה הזה הגיע מחפירת שוד. האם אני אאפשר לאוצר לקנות את החפץ הזה, ובכך אולי לעודד שוד ארכיאולוגי והוצאה של חפצים מאתרם, זאת אומרת, בלי שאנחנו יודעים בוודאות את ההקשר, כי לשודד העתיקות יש אינטרס תמיד לטשטש, זאת אומרת, את המקור המדויק, או שאני אאשר, ובדרך כזו בעצם אני מביאה חפץ שנשדד, ואם אני לא אקנה אותו, אז הוא יעבור למישהו, לאיזשהו אספן בשוק הפרטי, במרחב הפרטי, ולעולם הציבור לא יזכה לראות אותו, למרות שהוא חשוב. זאת אומרת, יש בו הרבה מאוד דילמות אתיות, שאי אפשר רק להשאיר אותם בידי האוצרים, וצריך שתהיה ועדה ציבורית. עכשיו, בדיונים של ועדת אוספים, אז מגיעים כל האוצרים הבכירים לדיון, זה פורום גדול, שיושבים 20 אנשים בחדר, ואני לא המחליטה היחידה, יש עוד 2 חברי דירקטוריון, מנהלת המוזיאון יושבת באופן קבוע בישיבות האלה, המבקרת של המוזיאון מגיעה מעת לעת, ויש עוד 2 נציגי ציבור שהם לא חברי דירקטוריון, והם אנשים עם שיקול דעת. אז הרבה מאוד שנים פרופסור חנוך גוטפרוינד, שהיה נשיא האוניברסיטה העברית, ליווה אותנו, ואיש באמת משכמו ומעלה, ועזר הרבה פעמים לקבל החלטות מושכלות, וגיל ברנדייס, עורך דין, שהוא אספן של אומנות עכשווית, והוא מאוד מצוי בשוק הזה של המחירות הפומביות, ומכיר הרבה פעמים את הערך של יצירות, יודע איפה אפשר לבדוק, וגם כיוון שהוא משפטן, אז בכל מיני סוגיות משפטיות שאנחנו
מתחבטים בהם, אז הוא יודע לצאת עצה טובה. אז לפעמים אני מקשה, אבל אני תמיד טורחת לומר שזה כדי להגן על המוסד, ולא כדי להכביד על האוצר. כי אתם יודעים, עוצרים, שוב, מתוך התשוקה, כן? נקודות מבט שונות גם. הם נורא רוצים איזשהו חפץ, כן? רוצים איזשהו ראש של אדריאנוס, כן? כי יש... אני בעד. כל הגוף של אדריאנוס אני בעדו, לא צריך את הראש. אבל אם הראש הזה אולי מגיע אלינו מחופי עזה, אנחנו רוצים שזה... טוב, זו סוגיה כללית בעולם. אז נכניס, לא נכניס, כדאי, לא כדאי, ואם הוא ממילא מאוד שחוק ולא מתחרה עם האדריאנוס המופלא שעשוי ברונזה שיש במוזיאון, שווה, לא שווה, כן? יש פה המון דברים שצריך לשאול, ואתם יודעים, יש גם סיטואציות כאלה שלמשל לאחרונה המוזיאון נתבקש להחזיר דברים שנגנבו מאפריקה, למשל, לא על ידי המוזיאון, אלא זה הגיע דרך תורם של המוזיאון, שהוא אספן, שנתן את זה כבר עשרות שנים במתנה למוזיאון, ועכשיו הייתה תביעת השבה. יצירה שהגיעה דרך בצלאל במסגרת האיסוף של אומנות יהודית שבעליה הוכחדו בשואה, הושמדו בשואה, שפתאום יש תביעת השבה. הייתה לנו תביעת השבה של אגדת ראשי הציפורים, שזו אחת מהאגדות המדיאבליות החשובות ביותר שיש בכלל. אז פתאום בתביעת השבה של צאצאים, של איזה שהם יורשים. אז אלה דברים כבדים. כן. וצריך, ואי אפשר להשאיר רק לאוצרים להחליט על זה, וצריך ועדה ציבורית. וזה מה שעושה ועדת אוספים. נזכרת שבשנה א' במבוא לאמנות מודרנית, כשביקרנו במחסן של האמנות המודרנית במוזיאון, אז גם האוצרת סיפרה לנו על איזושהי יצירת אמנות שהבעלים שלה נרצח בשואה, ולפני כמה שנים באו ודרשו אותה, והם הגיעו אותו לאיזשהו הסכם, שחצי מהסכום שילמו לו, וגם הוא נכתב כאחד התורמים. כן, אז... ואני אגיד שזה אחד מהדברים שעושים בחוג, הולכים למוזיאונים של מחסנים. מחסנים של מוזיאונים, וואו. כן, שבעצם במוזיאון מוצג בערך 1.5%, 2% מכלל האוסף שלו, והכל שמור במחסנים. זו חוויה מהמופלאות שהיו לי בחוג. נכון. ואני מאוד מצפה שנלך למחסנים של המוזיאון לאמנות האסלאם בקרוב. אז גם פה, אתם יודעים, המחסנים עולים על גדותיהם. אז לפעמים עוצרים רוצים להוציא יצירות מסוימות מתוך האוסף, כדי לפנות מקום ליצירות חדשות, שאחרת לא יהיה איפה לאחסן אותן. אז ועדת אוספים צריכה לבדוק האם באמת כדאי להוציא את היצירה הזו מן האוסף, האם כשהיצירה נתרמה למוזיאון, האספן היו לו תנאים מסוימים, ואם יוציאו עכשיו את היצירה מהאוסף, בעצם יפרו התחייבויות של המוזיאון כלפי אותו אספן שתרם את היצירה לפני 20 או 30 שנה. יש פה לא מעט עניינים שצריך לתת עליהם את הדעת. אנחנו יודעים שגם לכל עוצר יש את הטעם שלו, ויש דינמיקה בתוך עבודת המוזיאון. נכון, למוזיאון יש תפקיד לסרטט את הקאנון, נכון? לא כל יצירת אומנות תבוא בשערי המוזיאון. זאת אומרת, העוצר הוא הרבה פעמים שומר סף. אבל נגיד מגיע עוצר חדש, והוא רוצה קצת לאוורר את האוסף ולהכניס דברים אחרים, אין מקום. אז גבולות החופש, כן? זאת אומרת, איפה, עד כמה נאפשר לו, מה נאפשר לו, אז על כל הדברים האלה הוועדה עובדת. אני מודה שאני, למרות שלפעמים, זאת אומרת, אלה הם הכרעות שקשורות בהתחבטות ובתחושה של כובד האחריות. אני מאוד נהנית מהעבודה הזו, כי אני לומדת המון, כי
פעם זה אומנות עכשווית, ופעם זה אומנות מודרנית, ופעם זה אומנות ישראלית, ופעם זה ארכיאולוגיה, ופעם זה האגף ליודאיקה, ופעם זה מזרח אסיה, אז באמת נשמע מעניין. כיף. ממש. אנחנו עוד מעט לקראת סיום, אז לפני שנעשה את הסבב שאלות מהירות שלנו, אני רוצה שתנסי לחשוב על טיפים שאת רוצה לתת לסטודנטים מתחילים בחוג, או לסטודנטים שמתלבטים אם לעשות תואר שני בתולדות האומנות. אז אני אומר שאני חושבת שהשכלה זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שהיום תואר שני זה תנאי סף להרבה מאוד דברים, אז כדאי לאדם שיהיה לו תואר שני ושהוא לא יסתפק בתואר ראשון. ההמלצה שלי היא גם לא לעשות הפסקה בין תואר ראשון לתואר שני, מפני שכשכבר יוצאים לשוק, לעולם שבחוץ, אז יותר קשה לחזור להיות סטודנט. ואני אומרת את זה בעיקר לנשים צעירות, תנצלו את הזמן הזה שאתם עוד לא אימהות, וככה תלמדו, כי אחר כך זה יהיה יותר מסובך. גם ההוצאות, זאת אומרת, של משק הבית גדלות ברגע שיש ילדים, וגם כל הלוגיסטיקה וחלוקת הזמן היא משתנה, אז אתם יכולות להיות סטודנטיות עוד בלי ילדים, אז תעשו את זה. ואני חושבת שגם אם בסופו של דבר לא תמצאו, סטודנט או סטודנטית שלומדים תואר שני לתולדות האמנות, לא ימצאו עבודה בתחום, אז את הכלים שמקבלים כשלומדים תואר שני במדעי הרוח או מדעי החברה, אז אי אפשר לקחת מאדם, והם כלים נהדרים לניתוח, להצגה של מידע, יכולות ורבליות, יכולות של כתיבה, מחשבה ביקורתית, סדורה, אלה כלים שמקבלים באוניברסיטה וצריך אותם בהרבה מאוד מקומות. אני יכולה להגיד שאני במשך 4 שנים הייתי ראש תוכנית הדוקטורנטים המצטיינים של הפקולטה למדעי הרוח, תפקיד שעושה היום גלית, ושם אנחנו בכלל מדברים על סטודנטים שעושים תואר שלישי, כן, שהוא לוקח הרבה יותר זמן, ואני תמיד, בסוף הדוקטורט יש צוואר בקבוק, לא כולם יקבלו היום תקן באקדמיה, ולפעמים זה לא קשור בכלל באיכות שלהם, אלא זה עניין של טיימינג, בדיוק נפתחה משרה, לא נפתחה, מה קורה בשדה שלהם, אבל אני חושבת שמי כתב דוקטורט באוניברסיטה כמו האוניברסיטה העברית, זה תו תקן גבוה, וזה מעיד על כך שהאנשים האלה יכולים לפעול גם בזירות אחרות, ואני למשל עם הדוקטורנטים המצטיינים, תוך כדי חיזוק ארגז הכלים שנועד לאפשר להם לפעול בהצלחה יתרה בתוך התחום האקדמי, אז התחלתי לכוון אותם לאפשרות שחלק מהם יפעלו מחוץ לאקדמיה. ולקחתי אותם לסיורים, למקומות מוחלשים, ובסיורים האלה הם נפגשו עם אנשים שהם אקטיביסטים, או אנשים שקשורים בכל מיני עמותות שעוסקות בחינוך, בעניינים חברתיים, כדי שיבינו שיש מודלים, מקומות, גם מודלים אחרים מלבד הפרופסור, וגם מקומות אחרים שראוי לפעול בהם, שאולי אפילו יותר חשוב לפעול בהם מאשר בתוך האוניברסיטה, ושהכלים שהם קיבלו באוניברסיטה ללא ספק יעמדו לצידם. אז ההמלצה שלי היא בטח להמשיך ללמוד. ואת לא משוחדת בכלל. כן, תראו, אני יכולה להגיד שגם אצלי בבית יש לי 2 שלמדו מקצועות של מדעי הרוח, וגם אחד כבר סיים פוסט דוקטורט, והשני עושה עכשיו דוקטורט, אז זה לא שאני אמרתי לילדים שלי עצות אחרות מאשר אני אומרת לאחרים. וגם אחר כך מוצאים, גם מי שלא ימשיך באוניברסיטה, אז אפשר למצוא את הדרך לשלב, אפשר ללכת ללמוד פה איזושהי תוכנית במנהל ציבורי, אפשר, נכון? יש כל מיני אופנים שבהם
אפשר ככה לשלב את זה עם עשייה בחוץ. כן. אוקיי, אז אנחנו נעבור לשלב האחרון, שזה הסבב שאלות מהירות. זה הולך ככה שיש לנו דקה, ואת צריכה לענות על כמה שיותר שאלות. וואה. כן. את מוכנה? כן. רגע, אני אשים שעון. טוב. כן. 3, 4 האומן הישראלי האהוב עלייך. גרשוני. היעד הבא שלך ארם או בחו"ל. משה? משה גרשוני. היעד הבא שלך בחו"ל. קיימברידג' ב3 ביוני. היצירה שאת הכי אוהבת בבית שלך. וואו. ארי ארוך. הזרם האומנותי האהוב עלייך. וואו. אחד. אקספרסיוניזם. מה היית גונבת ממוזיאון תל אביב? זו יצירה של דנציגר. היצירה האהובה עלייך במוזיאון ישראל. התקלתם אותי. אני הרי גם ארכיאולוגית ואני גם נמרוד. שתינו היינו לוקחות את טירת הפירנאים. או את אדריאנוס. מאחרת או מקדימה למקומות? מאחרת כמובן. זהו, נגמר? כן, אבל גם התערבנו קצת באמצע, נראה לי אפשר עוד שאלה אחת. האוכל הכי מנחם. פירות. בבית? כן. וואו, בחירה מעניינת. אני, אחרי שנחרדתי השבוע מהמחירים של האפרסק והנקטרינה, אמרתי לעצמי שצריך ליהנות ממשהו בחיים. אז אני אשלם הרבה הפעם, ואני אכלתי אותם השבוע במהלך היום, לפעמים היוגורט בבוקר, לפעמים הקפה, והאמת שזה היה קצת, אחד היה מתוק, השני היה קצת חמוץ, וזו הייתה נחמה מאוד גדולה. אני מאוד מבינה. אוקיי, אז אנחנו סיימנו את הפרק. רינה, איך היה לך? נהדר, כיף איתכן. שתי תלמידות שאני אוהבת, ואני שמחתי לדבר איתכן. אנחנו מודות לך מאוד שפינית את הזמן ובאת להתארח, אנחנו יודעות עד כמה את עסוקה. זה לא מובן מאליו. בכלל. בכלל. ובאמת היה לנו מרגש כזה לבוא לפרק. אז תודה שהייתם איתנו בפרק השישי של הפודקאסט של החוג לתולדות האומנות. כבר חצית ריסר. כן, זה פי 6 מהאוזניים של ון גוך. תודה לפרופסור רינה טלגם על השיחה המרתקת והמרגשת. תודה לרותם היקרה. תודה לאיתמר ולרומי, שלא יודעת מה הייתי עושה בלעדיה. תודה למחלקת מדיה, שאפשרה לנו להקליט את הפודקאסט באולפן שלה. ושוב, אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לסגל הזה של החוג, שתומכים בפודקאסט הזה מהיום הראשון. ואיזה כיף להיות חלק מהחוג הזה, באמת. ושיהיה לכולנו שבוע טוב. ושהחטופים יחזרו במהרה. אמן, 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 אמן. גם החיילים שיחזרו בשלום. אמן.